ביום שמח נפגשו נסיך ונסיכה. כתבה ריקי זקן. צרדע. נכון. כשהיום הוא שמח והנרקיס גם פורח, הצפרדע מקפץ בביצה. הנסיך מגיע עם מריצה. בתוכה הוא אסף פרחים אדומים לכבוד נסיכתו. לא הכל, זה צרדע של מילי. נכון. הם התחתנו ליד הביצה היום. ליד הנרקיסים, הצפרדע יספר סיפורים. איך? ביום שמח נפגשו נסיך ונסיכה. מכה, מכה. זאת נסיכה. וחיו באושר ליד הבריכה. ממלכתם, ממלכת, ספרדעים. המלך, הנה המלך. שם נפגשים נסיכות ונסיכים. ובאושר ואושר חיים. זה לא. נכון, והנה הנסיכה. הנה הנסיך. והנה הצרדע. הצרדע. אין נזכר פה. נכון. עכשיו נגמר. נכון. אני יכול עכשיו לקום. אתה יכול לקום. היה סיפור יפה? כן, כן. יופי, אני שמחה. ביי.